יום הולדת היום, יום הולדת אבא. העץ הזה היה עץ קטן ושתיל, אני שתרתי, וזה גדל גבוה גבוה גבוה. זה עץ שהוא עכשיו ל-30 שנה. אני רוצה שבעתיד הילדים יזכרו את כל הדברים, מה שעברנו, ומה שעוד עלול להיות. לא יודעים את השיר. לא, כי זה חברנו, סבא, סבא. ככה הייתם שרים במסיבות יום הולדת? אני כבר שכחתי את זה. מאיפה הכוח? זהו, כל אחד שואל ומה מניע אותי ומה דוחף אותי. יש לי משפחה, יש לי ילדים ונינים ומתעניינים, אוהבים לבוא לבקר אצלי והכל, אני יודע לפרגן להם. וזה נושא הרגשה שאתה לפעמים עושה משהו ויש מישהו מעריך אותו גם כן. אז אני חבר של כולכם. זהו, אז עכשיו, לפני שמתחילים את הסיפורים, למדתי שתרשו קודם לאכול, ואז זה יהיה בסדר, צריכים לעבוד. עוד כמה אנשים. אני כבר אכלתי, אמרתי שאני אהיה פנוי. אני מרגישה שזכינו. זכינו בך, סבא, ברוך השם, זכינו שהגעת לגיל הזה. איך הכרת את סבתוש? מה, אתה לא זוכר? זוכר. טוב. אז כאן היו בנות, כל אחד הסתכל מי הולך, עם די, מילדים, תמיד צריכים לצאו מישהו. וזה ערב אחד, אני עשיתי לשמירה, היה לנו פרה אחת. הסיבה הייתי שם, התחלנו לדבר, דיברנו וככה וככה. בסוף אני שאלת אותי אם הוא יכול להיות החברה שלי. גדול. באותו ערב? יום רק כן. אבל... והיא הייתה פעם המסמר הגדול. תראה, תמיד יש אחד שצריך להגיד את המילה האחרונה. אז אני לא התווכחתי על זה. ועכשיו אני צריך לבד להחליט. מה יש בארגז הזה? בארגז הזה יש כלי רחיצה, ליקוי, נעליים, כל סוג, חום ושחור. וכאן יש אחד שמורידים את הבוץ. אני חושב שאתה האדם האחרון שבכלל מצפצח את הנעליים עם הדברים האלה. כל יום שישי ושתיים זה צריך להיות נכון. על המרפסת יש מסדר של כל הנעליים, אחרי הגולש. למה אוכלים גולש? למה? לא יודע למה. זה יהיה אוכל הונגרי של גיל מלכו. נחמניה רוזין. רגע, פה. כשהיינו קטנים, היינו בבית ספר, אביעד ואני, היינו כל יום שישי, יורדים פה בתחנה, ובאים לפה לאכול את התפוחי אדמה עם הנקניקיות. היית ועדיין מגדלור. כולנו רוצים להיות, להגיע לאן שאתה הגעת. כולנו שואפים שיהיה לנו משפחה כל כך, כל כך שלמה, ואיזה עץ רחב שבנית. סבא, אבל אתה תוכל לברך אותו? מה צריך לברך אותו? שיגדל, שיהיה גדול. אתה יודע שסבא הוא הסנדק שלך גם. אז עכשיו סבא יברך אותך, טוב? אני שמח שהגיע לגיל הזה, זה גיל 3. אני מקווה שהוא יגדל ויהיה גדול. הוא הולך לחיידר, אחר כך לישיבה. ויהיה תמיד חכם, ויכבד את ההורים. אמן. את אבא ואמא, ואת הסבות וסבתות. יאו! מזל טוב! שואלים אותי בילדות, היו לי חברים. איפה היו חברים? לא הכירו חברים. הלכו לחדר, בגיל 3 לקחו אותנו לחדר, והתחילו ללמד אותנו א' ב'. השם התחיל ככה, בשיש הלכו קודם כל לחדר, התפללו שמה, 8 היו צריכים ללכת כבר לבית ספר, 7 בערב הלכו הביתה. אז אם היו שיעורים מהבית ספר, היית צריך לעשות, וללכת לישון. ואחרי הבר מצווה... הבר מצווה הלכת לישיבה? אז הלכתי כבר לקרוא לסרנג'. בסרנג' היה ישיבה קטנה.
מה המרחק מסרן? בערך 14 קילומטר. ואיך היית בכל שבת, היית בא הביתה? לא, מה פתאום הלכו הביתה השנה? או בפתח. לא קרה שפתאום התגעגעת ובא לך ללכת הביתה, אז אתה... לא, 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 לא היה דברים כאילו, לא. מה זה בתמונות? הנה, זה התמונות שאני רגלים. איך אתה מסביר את זה שכל השנים אתה שומר ממש הכל, כל הזמן? יש לי שק, את ראית את זה, שק מה שיש לי. שק? כן. תראה, אני בבית לא מצאתי שום דבר. אפילו זה מה שהיה לנו, ששמנו את זה בחבית, לפני שיצאו המשפחה שידעו שהולכים, לא יודעים מתי חודרים, והראו לכל אחד איפה זה, ובאתי הביתה, פרחתי את החבית, היה גשם, והכל נרתע והכל רקוב. השארתי אותו ככה, שום דבר לא מצאתי. וזהו, אז אני החלטתי, אני כאן שומר כל מיני דברים. פעם לא היה מכונות כביסה, היה סיר כזה גדול על פרימוס והיה בפנים הכביסה. עכשיו איך מוצאים את הכביסה? אז בואו עכשיו אנחנו הולכים איפה שהיה פעם הנגריה. בואו עכשיו אנחנו הולכים לראות איפה היה פעם הנגריה. אתה עבדת שם? כן, אני נסעתי לתל אביב ואני מכרתי לחנויות לכל מיני מקומות. בואו נתקדם, עוד מעט גשם. פעם זה היה נגריה. כאן היה מכונה מיוחדת. מה זה? אף פעם חיפשו בגדים בסיר גדל הפרימוס, נכון? היו צריכים להוציא את הכביסה. אז כאן היה מכונה מיוחדת, שם היה המסור, כאן המחסן. לפני זה היה כאן, אנחנו פעם גידלנו גם טבק. מה היה הבעיה? כשהתחילו לעשות מזה סיגרים, הוא לא היה מספיק יבש. עכשיו הילדים יקחו מה שהם רוצים, אבל אחר כך ללכת לקופה לזה. במכירת ארונות ביתים של הגויים. זה היה בחצר בבית אצלנו. בתוך הבית היה חדר מיוחד. וקיוויתם שיהיו כמה שיותר גויים. לא קיוויתם גויים. קודם כל היה רופא יהודי, חבר של אבא, שהוא גדל שם. אז תמיד הוא אמר לו, שבסי, היום יהיה משהו. עכשיו, מי שהיה יותר מכובד, אז הזמין עגלה. הם סוסים. אז זה לנו לא היה, היה לנו הסכים עם העיר השני, אני צריך להודיע לו שאנחנו רוצים את העגלה המיוחדת. מה המרחק מאיפה שאתם הייתם? זה טורטו, זה כתוקו שישה, אז זה טורטו היה נגיד 4 קילומטר. אז הלכת 4 קילומטר, כן, למה? שם בארבע חזור. בשביל הזה אני הולך כל בוקר, אחרי התפילה אני עושה סיבוב במשק. וזה השביל כאן, אני גומר את ההליכה וככה אני מגיע הביתה. יפה כאן הילדים איך שיושבים בחוץ. למה כאן לא מנקים את הסבים האלו? אז ביום שישי, לא כמו כאן, שנוסעים, יש יין וקונים בסופר. אז שולחו אותו לקחת יין,
ואני בתומי לא לקחתי תאי צהוב, שסך הכל זה עוד שלושה בתים. מכאן, נגיד, עד קייזר. אני יוצא החוצה, מי בא, את מי אני פוגש? תעצור, הוא אומר, איפה תאי צהוב? הסתכלתי עליו, זו שאלה. אז הוא אומר, עכשיו, בוא תרוץ, אני מעביר אותך למפקדה. באותה תקופה, המפקדה של הגרמנים ישב בתוקוי. וזה מקרסטור, זה בערך 6 קילומטר. תרוץ לפניי, והוא עם אופניים, אני מתחיל לרוץ. השכנים הלכו להגיד לאמא, אז אמא נסע לתוקוי, תאו, סגרו אותי, ודאו, יושב שם ליום שישי אחרי צהריים. בכמה היית? אני הייתי 17. הוא יורד עליי, הזה, מסתכל עליי, הוא רואה על אצלי שעון. הוא אומר, מה השעון הזה? אמרתי, אני קיבלתי במריצווה. תוריד את זה. הוא אומר, תשמע, אני לוקח ממך את השעון, אל תעיד לספר לאף אחד שאני לקחתי. אני יוצא החוצה, יהודי מחכה לי, הוא אומר שעכשיו כבר עוד מעט שבת, הדלקת נרות, אתה תהיה אצלי בשבת. אני מסתכל ימינה ושמאלה, ואני אומר, לא, אני רץ הביתה. ואני צריך לרוץ הביתה, באמצע יש שם קסרנה של הצבא. ואני רץ הביתה כבר חושך. ואני רץ, אני מגיע הביתה, ואני דופק בבית, מסתכלים עליי איך הגעתי, חושך, איך. אבל לא אמרו לי מילה. לא רואים את הפסן. אנחנו באנו לבקר אתכם רגע לפני שאנחנו מצפים להקטנה. אז שיהיה במזל. אם הם רעבים והם מוכנים, הכל מוכן. אז בתי אבון לכולם. שווה שווה. ואני מקווה שלא תהיו רעבים. וזה מצווה עכשיו להתחיל את הארוחה. היו רגילים למשוך את הארוחה עד הערב. ועד אפשר לעשות עוד פעם על הניסים בברכת המזון. טוב. יאללה, נשב? כן. כשאני נכנסתי למשפחה, לא היה לי סבא. ואני חייב להגיד לך, תודה רבה. כי מילאת את התפקיד הזה בצורה, ואתה ממלא את התפקיד הזה בצורה שחבל על הזמן. וזה משהו שאני, שנים לא היה לי. ואני לא הנכד שלך באמת, אבל אני מרגיש כמו הנכד שלך. אתה מגדיר את הנינים שלך, נכון. אז זה בהחלט שכן, למה לא? זה מובן מאליו. אבא, נשיא המדינה, לכבוד יום הולדת ה-90, שלח לך מכתב אישי שעכשיו, לכבוד היום הזה, אנחנו רוצים להקריא לך אותו. כל הכבוד לו, שהוא לא שכח אותי. ובגלל שהוא זוכר חברים קרובים, הוא החליט לכתוב לך מכתב כי הוא ידע שבדיוק הגיע היום. אני מודה לו בזה שהוא שלח עם שליח מיוחד את המכתב. שליח מיוחד, בדיוק. לכבוד ישעיהו דויטש, ישעיהו היקר. יש לי הזכות והכבוד לברך אותך בשם העם בישראל לרגל יום הולדתך ה-90. העם. בוודאי, בשם העם בישראל. כל העם, כל מדינה, 8 מיליון מברכים אותך. ואיפה הוא ידע שיש לי יום הולדת? נו, מאיפה? והנכדים כולם גאים בזה, אז אני כתב לי מכתב. אנחנו הרבה יותר גאים בך מאשר. טוב, תקרא את זה. אז כתוב ככה על מעשה שהיה ככה היה. חסיד המופלג רבי שלמה הכהן, אנגל. הכרתי אותו. הכרת אותו? כן. פעם סבל מאוד מעכברים, אשר עשו לו הפסד רב בבית אוצריו, וכל הפעולות שעשה לאבריחם לא הועילו מאומה. שלמה אנגל הזה, אני הכרתי, הוא הגיע גם כלושוויץ. זה לא שמעת. זה לא. הרבה שנים, בריאות. שמחה ונחת מכולנו. כן, ואם תהיו לסבלנות לשמוע סיפורים. ושאנחנו נשמע עוד הרבה סיפורים. לא תמיד בא לי, אבל לפעמים... הגן לזכר של אביה שנפל בכיסופים
ערב ראש השנה. הם היו בכיתה 8 ילדים, וכאן היה כאן 8 עצים, ועץ אחד התייבש. זה העץ שהתייבש. סמל אביעד דותן נפל בפעילות מבצעית באזור כיסופים על גבול עזה, כאשר הטנק בו נהרג ועלה על מטען צד. נולד בי"ח ניסן תשמ"א, 22 לאפריל 1981, נפל חלל ב-5 לתשיעי 2002. מה הדבר שאתה הכי מתגעגע אליו? תראה, קודם כל הוא תמיד היה שמח, תמיד צחק עם הבדיחות שלו, עם הגלפסים שלו. הוא היה לטוב היה. כל הילדים, יש לי כאן שלושה, אבל כמו שיש אצבעות, לא כל אצבע אחר, אז כל אחד בצורה אחרת, אבל כולם הולכים בדרך שאני מרוצה מזה, וזה בסדר. זאת אומרת, אתה מרוצה מהילדים שלך, מהדרך שלהם? אני אמרתי שכן, ויש לי סיסמה ביחד, עצם העובדה שיש כמה מחלים עד היום הזה, שהם כולם לא יודעים אם זה משוגעים לזה, אבל אוהבים את זה. הילדה הקטנה, היא רוצה רק קציצה אחת. שתיים. אבל עכשיו, אבא כבר יודע לבשל, הוא כבר לא צריך את הקציצות שלי. הנה, נשארו לי הקציצות. הקציצות שלך יותר טוב. שמעתם? והסיסמה הזאת של ביחד, זה סיסמה שאימא שלי חרתה על הדגל, שמה שהיה חשוב לה תמיד, שכולנו נשב יחד, וביחד הזה, מלווה לא רק אותנו, הוא מלווה גם את הילדים שלנו, את הנכדים, וכבר גם את הנינים עצמם. עד היום זה כאן אצלנו בבית, וזה לא רק שזה מסורת, אלא זה טעים, כאילו שאימא שלי המשיכה לעשות את זה. נכון, אימא? נכון? ואכלת, וסבת וברכת. מחברת מתכונים לבית דויץ'. כאן שואלו את הילדים. אז יש לי כאן 3 ילדים, 13 נכדים, 26 נינים, ושואלים סבא וסבתא בשבילי, חמודים, השראה, אוכל טעים, משפחה, צ'יפס. כאן כל אחד כתוב מה אוהב, כל ילד, מה הוא מרגיש ומה יש. באמצעות האוכל למדנו מה זו אהבה ומהי נתינה ללא גבולות. האוכל היה דרככם ללמד אותנו על העבר שלכם ועל האין והחוסר שהיה לכם בילדותכם. דרך האוכל למדנו דרך ארץ. אולי אתה יכול לקרוא את המגילה, מה שאתה עושה בברכה? המגילה. מגילה? זה היה בפורים. לסבא גבר, אני יכול להודות רק על כל בוקר שאני מדבר עם חיוך וידיעה שיש לי אנשים שמשפיעים עליי כל כך לאורך הדרך כדוגמתך. אתה מתווה דרך לכולנו, מהווה מקור השראה כל יום וכל דקה. תודה רבה, כל הכבוד. הוא כתב יותר יפה מאשר הנשיא. הנשיא כתב סתם, אבל הוא כתב ככה מיילד. סבתא, מה שלומך? טוב. זוכרת שיש לסבא יום הולדת? כן. כמעט 100 זה כבר המון המון. וגם פלג ויותם באו לכאן לכבוד היום הולדת של סבא. ויותם, תגיד שלום. שלום. לסבא שי יש יום הולדת בחודש אדר. זה שי. נכון, ולסבתא חנה יש יום הולדת בחודש ניסן. תודה רבה לכם, ושבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. ושלום הביתה. ממש שלום. ותלימו טלפון, הגעתם בשלום.
אמרתי להם שבת שלום, ומי שעוד לא אכל שיכנס לאכולות, יש עוד כמה דברים שנשאר, וזהו. את המרק רק ראיתה, אבל בשבילה בערב המנה שלו מוכן. כל ערב שבת אני מקבלת זה, פה. זה צילמת, נכון? הנה. כל ערב שבת אחרי התפילה אני מקבלת מהפלט הישר מנה כזאת. כן. אין מה לעשות, יש, אני כמובן אומרת, אני גרה פה, ואין מה לעשות, יש יתרונות. תודה רבה לכם ילדים, הייתם מאוד נחמדים ומוצקים ולפני לדרך תיקחו צ'יפס או יש שם כל מיני ממתקים שלא תהיו רעבים בדרך. זה כל העולם משתנה, מסתובב ולא נתפס. יש דברים שמתיישנים ואין ביקוש כבר, אין לא מחפשים את האקש מה שהיה פעם. שעם ישראל חי, והוא צריך להישאר חי. עם שמגיע לו גם כן לחיות. איך אתה מרגיש שעושים עליך סרט? תראה, אני מתחיל להתרגל לזה. מתחיל להגיד אוקיי. הנכדים כולם באים ורוצים לשמוע מהסיפורים והחיים והכל, וזה נותן הרגשה טובה.